הצליחו בכל נפלאותיו. דבר על צדיקים שבדור, כמה מקבלים חיזוק לראות מה צדיק עושה. היה חי ברעננה, צדיק מפורסם. כאילו, רבי יצחק קוברמן, הצדיק מרעננה. היה חי בדירה מאוד פשוטה, שתי חדרים של פעם. נראה יהודי פשוט, אבל כל עולם התורה מגיע אליו. חי בצניעות ופשטות. הרבי מגור פרסם אותו, לכו אליו, שם שצדיק עד ברעננה. רעננה, לא בירושלים, ברעננה. שם הוא נמצא וצריך להגיע לכל. יש רב גדול פה, בבני ברק גדול מאוד, כתב מה שהוא ראה בעצמו. הוא 7 שנים אשתו לא התעברה. לא נכנסה להיריון, לא התעברה. רופאים וטיפולים, ואשתו לא זכתה להיפקד. הוא נסע אליו. כבוד הרב, תן לי ברכה, שתיפקד. ביקש מהרב. הוא ראה אותו, הכיר אותו טוב. אמר, טוב, אמר, אני הולך להתפלל, בית השם ברך, שתכה תיפקד. עבר, עבור 2-3 חודשים, בא לי בחזר. כבוד הרב, פלא גדול, עשינו בדיקות, גילו אשתי בהיריון. איזה שמחה הייתה. אמר לו, הרב, טוב, רוצה לדעת כמה יש לך? כמה יהיה לך ילדים? תן לי אשתך כמה? אמר לו, הרב, טוב, תגידי, אני אשמח לשמוע. אמר לו, שלישייה. אמר לו, בן או בת, לא, זוג, שלישייה. טוב, כותב ככה אמר לי, רב גדול. עברו כמה חודשים, ברוך השם אשתו התקדמה, ואיך אומרים, בעגלה בזמן קריב, וברוך השם עוד מעט. עושים צילום, לראות סתם מה יש להם מסביב, כמו אישה עושה, מגלים תאומים. נו, תאומים. הרב בא אליו בחזרה, הוא שמח ברוך השם, שמציקה אותו לו, תאומים זה גם ברכה גדולה. כבוד הרב, אשתי עשה, מסביר לו, כן, נו, ואמרו לה תאומים. תאומים? אני ביקשתי שלישייה. אומרים תאומים, תשמע, אני אגיד לך את האמת, תשמע, תשמעו אותו, אמר לו. איזה בדיקה נעשה? איזה בדיקת רנטגן, יותר משוכללת. תראה, אני מחר בצהריים מוזמן להיות סנדק בבני ברק. סנדק על ברית מילה. נו, תבוא גם אתה. שם יבוא אליהו הנביא, מגיע הרי לברית מילה, ונשאל אותו, הרי הוא יודע טוב שלו רשימה, אליהו הנביא לא יודע מה יש בשם, הוא יודע טוב, כמה יש לאשתך, ונענה לך. מה? דבר חדש. הוא אומר, באתי לברית, אחד בצהריים, אנחנו באים לברית, ולחתונה, שואלים, איך היה הברית? מה זה איך היה? איך היה אוכל, לא? איך היה חתונה? איך היה? איך היה אוכל. אנשים באים לאוכל, כל אחד לשם. הרב מגיע, ראה אותי, נכנס, יושב על הכיסא לאט לאט, תלית, מתיישב על הכיסא, של אליהו הנביא, ועשו את הברכות, וברכו, ואני רואה הכל כרגיל, מה אני רואה? נגמר הכל, אחרי הברית, הרב קורא לי, עושה לי, לא מדבר לי, שלישייה, 3 פצועות. שאלתי אותו, הוא ענה לי. רנט גנה, שעליון. אשתו ילדה, שלישייה. הם בני ברק נשואים, ברוך השם. רגע אחד, בוא נעשה... מה מדובר פה? צדיקים, ממי מדברים? שלישייה, ממי מדברים? ממי? הייתי אצלו כמה פעמים, זכינו להיות. הוא לא מברך כל אחד, לא מברך. פעם באנו לבית שלו, ועמד שם לפנינו מישהו שיושב שם, רוצה ברכה מהרב, הרב לא רוצה ברכה, מתעקש, תן לי ברכה, שלא הכרתי אותו. לא, לא אתן לך ברכה. אחרי שאנחנו, כמה אברכים, ברך אותנו ברכת כהנים, כל אחד ואחד, יצאנו טיפה אצלו לרב, יצאנו בחוץ. בואו נחכה לראות, יש פה אחד עקשן. אומר לרב, תן לי ברכה, והרב אומר, לא רוצה. יצאנו בחוץ, תן לי סגירה. חיכינו. עבר 15 דקות, הוא יצא. כולו בוכה ובוכה, אדם מכובד. אמר לו, מה קרה לך? מה שמענו? אמר, ביקשתי מהרב, תן לי ברכה, והוא לא רצה, והתעקשתי. אתה מתעקש, שבתי לפניו, והתחיל להגיד לי את כל העבירות שעשיתי, מגיל בר מצווה, כל העבירות שלי, פה גנפת, פה ככה, תשמע מה עשית.
אומרת, היי נגד, אתה רוצה ברכה? שהפך לי כאילו רנטגן. כל העבונות שלי זה לגידי. ככה עשית. אתמול מה עשית? עדי לא עוד. ראיתי פה מלאך אלוקים. אתה רוצה ברכה בכוח, נראה לך מי יכול לברך את מי. איזה כוח זה. רבותיי, זה לא בירושלים. ברעננה. פינה שם, ישב שם, אגדה גדול הדור. גדול הדור. יהי רצון, זכות. צריך מרענן, תגיד עלינו. על כל ישראל אחינו. זכן לגולה שלמה וכן, יהי רצון ונאמר אמן.